ולא יחבו לעשות הפסח ביום ההוא, ויקרבו לפני משה, לפני אהרון ביום ההוא, ויאמרו אנשים ההמה אליו, אנחנו טמאים נפש אדם, למה נגעה לבלתי אקריב את קורבן השם במועדו בתור בני ישראל. ואומר עליהם משה, עמדו ושמע מה יצווה השם לכם. כלומר, האנשים האלה היו טמאים כהלכה, שבית מצווה דוחה קורבן פסח, אז הם צדקו שלא יקריבו קורבן פסח. אז מה הם רוצים? הם פטורים, הם אנוסים. נכון מאוד. אבל הם הפסידו מצווה. הם לא עברו על עשה, אבל הם הפסידו עשה, ומתגעגעים לעשה הזה. יש להם תשוקה, יש להם רצון לעשה הזה. אומר ריבונו של עולם, אומר משה רבינו, אני אשאל את ריבונו של עולם, נראה מה הוא יגיד. מה, הוא לא יודע? הפסידו, הפסידו. כל מצווה זה ככה. אף מצווה בתורה אין לה תשלומים. הפסדת בשוגג, במזיד, באונס, ברצון. חיסרון לא יוכל להימנות. זה שחבריו נמנו לדבר מצווה ולא נמנה עמהם. אי אפשר לעשות הכל, אי אפשר לרקוד בכל החתונות. כן. אתה רוצה לומר, מי רצה לעשות, כאילו עשה. נכון. אבל הם לא רוצים כאילו. הם רוצים ממש עשה. זה נכון. מי שרצה לעשות מצווה, ולא יכול. הוא נסע לבקר את החולה, והרכבת התקלקלה באמצע. מעלה עליו הכתוב כאילו. אבל הם לא רוצים מעלה כאילו. הם רוצים ממש. אז למה משה רבנו לא אומר להם אין מה לעשות? מה, הוא לא יודע? הרי השם אמר יש פסח, יש פסח. הוא לא אמר פסח שני, הוא לא אמר. אבל בכל זאת משה רבנו אומר ננסה. למה? כי הוא נמצא בפני תופעה מיוחדת. הם רוצים, הם משתוקקים. וההשתוקקות והרצון עושים פלאים, עושים שינויים. ולהפך, חוסר הרצון זה עושה חורבן. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, רפי, עשה לו
סימניות, נון הפוכה, מלפניו ומלאחריו. לומר שאין זה מקומו. ולמה נכתב כאן? זה מין סוגריים כאלה. למה נכתב כאן? כאילו להפסיק בין פורענות לפורענות. מה הפורענות אחר כך? והיו העם כמתעניינים רע. אבל מה הפורענות לפני כן? איפה יש פורענות? וייסעו מהר השם דרך שלושת ימים, וארון ברית השם נוסע לפניהם דרך שלושת ימים, לתור להם מנוחה, וענן השם עליהם יומם ונוסע מן המחנה. שפתי החכמים הקצר, פורענות ראשונה, וייסעו מהר השם ואמרו רבותינו ז"ל כתינוק הבורח מבית הספר. פורענות שנייה מתוננים. כלומר, מה שכתוב וייסעו מהר השם דרך שלושת ימים, ברחו. אמרו, הר השם הזה הוא לא, זה לא מקום טוב. כל יום משה רבינו יורד מהר השם עם עוד איזה מצווה, עוד איזה ציווי, עוד איזה איסור, נברח מפה מהר. זה פורענות. חוסר תשוקה לקיים מצוות. מצוות זה הטרדה. כתינוק הבורח מבית הספר. התינוק הוא לא מבין. שזה טוב ללמוד, מעדיף לשחק גולות, אז הוא בורח מבית הספר. אבל צריך להזיק אותו קצר, שלא יברח. כמו האמא שאמרה לי, הילד שלי הוא לא אוהב ללמוד, אז מה עשית? למדתי שיטה, כן. שלא עקופים, אלא נותנים לו לעשות מה שהוא רוצה והוא יבין לבד. אז מה עשית? הוא יעשה לבית הספר, שלא ילך. וכמה זמן זה כבר הדבר הזה? שלוש שבועות. תגידי, את מטורפת? הוא לא ילך, הוא מעדיף לשחק. הוא תינוק, הוא לא מבין. צריך להחזיק אותו קצר ולהביא אותו בית הספר. זה הפורענות. פורענות שלא אוהבים את המצוות, בורחים. יש פורענות אחר כך, מתאוננים רע, מתלוננים, מתאוננים. מתבחינים. זה הפוך. בורחים מבית הספר, ופה, לא, אנחנו רוצים את המצווה הזאת. למה היא גרה? אנחנו יודעים שלא עשינו עבירה. היינו אנוסים, היינו פטורים. אנחנו רוצים, אנחנו אוהבים את המצוות. מה אהבתי מצוותיך, כן? הרב אמר מקודם שהפסח שלי הוא תוצאה של הרצון של עם ישראל לשלומי. למה יש שיקול כזה? אם אני רוצה לטול לולב בחודש כסלו וחשוון בגלל שהפסדתי. זאת אומרת, יש לי רצון מאוד באותו, זה לא מה שאת אמרה. נכון. זה הקושה שהקשינו על משה רבינו. הקשיתי את הקושיה שאתה מקשה, הקשיתי על משה רבינו. מה זאת אומרת? השם אמר יש פסח ראשון, אין פסח שני. אז מה? שהם שואלים, בסדר, אין טענות, הם יודעים כל ההלכות. אבל מה משה רבינו שואל? יש דין, יש דין.
שום מצווה בתורה אין לה תוספת. זו השאלה ששאלנו. וענינו, משה רבנו רואה שיש להם תשוקה גדולה, אז הוא אומר, נראה, ננסה, הוא לא יודע. נראה, עמדו ושמע, מה יסבי השם לכם? כלומר, הרצון הגדול, התשוקה הגדולה, זה עושה שינויים במציאות. ואכן, השם עונה לו. וידבר השם, השם, מודה בן ישראל, איש איש, כי יהיה תמה לנפש, ורחוקה, וכו' וכו'. יש פסח שני. אז עכשיו יש לנו קושיה. למה יש פסח שני? בגלל השם שאלו? או כי השם החליט? ואם לא היו שואלים, מתוך ההתלהבות והדביקות, אז לא היה פסח שני? ואם השם החליט שיהיה פסח שני, מה זה קשור? מה זה שהם שואלים? תשובה? זה הסברנו בצהריים. ההתפתחות האבולוציונית היא עקב תהליכים שונים, ברירה טבעית וכן הלאה וכן הלאה, אבל זה ריבונו של עולם שמכוון את התהליכים. כלומר, מי בעל הבית פה? ריבונו של עולם? ההיסטוריה? הטבע? תשובה, ריבונו של עולם והטבע. או פה ריבונו של עולם וההיסטוריה. איך קוראים לכלל הזה? כלל ידוע. ועשית מעקה לגגיך, פן יפול הנופל. אומרים חז"ל, ודאי פן יפול הנופל. אלא מי ייפול? הלא נופל. אלא אם הוא נופל, סימן שהשם גזר שייפול. קושיה. אם השם גזר שייפול, זה לא עוזר לעשות מעקה. אם הגשם גזר שלא ייפול, חבל על הכסף לעשות מעקה. תשובה, השם גזר שייפול. אבל מגלגלים חובה על ידי חייב ומגלגלים זכות על ידי זכאי. אם השם גזר שיפול הוא ייפול, ייפול על ידך כי לא עשית מעקה, ייפול על ידי מישהו אחר שידחוף אותו, הוא ימצא אדם רע שיבצע את זה. ומגלגלים זכות על ידי זכאי. אם לא היה אסתר, רבר רצה לרב על מקום אחר. אם לא היה משה רבנו, זה משה רבנו רזרבי. מגלגלים זכות על ידי זכאי, מגלגלים חובה על ידי חייו, כן? יש לו קושי קדומה, שהרמב"ם אומר שכל המצוות ירושה בלי קיבל בהר סיני. כן. יוצא שאת המצווה הזאת שהתגלתה רק אחרי הר סיני, אז אתה מסתדר עם ההנחה שכל המצוות נאמרו בסיני. לא. כל המצוות נאמרו בסיני, אבל אתה רואה, אתה סתם שואל שאלה טובה, שאחרי מתן תורה יש שלושה ספרים וחצי מלאי מצוות. אבל יש מצוות שנכתבו עקב מאורעות. אתה סתם שואל שאלה טובה. אז גם פה אותו דבר. זה ריבונו של עולם, משה קיבל תורה מסיני, ובשרה ליהושע, וכן הלאה. אבל גם מה שמשה רבינו קיבל תורה, רש"י שואל, ואיך כתוב שהשם נתן משה את התורה בהר סיני? עם פרשת קורח?
עם כל זה, אבל זה עוד לא קרה. הוא קיבל תורה עד איפה שזה קרה. ועכשיו הוא קיבל לאט לאט טיפין טיפין אחר כך. והלכה כי יש מחלוקת, מסרת גיטין שמה, אם התורה ניתנה מגילות מגילות או חתוכה. עיין שם תוספות. כלומר, האם כל פעם שהשם אמר משהו למשה רבינו, הוא רשם? או משה רבינו זכר הכל בעל פה? הוא רשם מקום בפתח. נעזור לענייננו. השם רצה לתת פסח שני. אבל הוא חיכה שמישהו יבקש. רש"י: ראויה הייתה פרשה זו להיאמר על ידי משה, כי שר כל התורה כולה, אלא שזכו אלו שתאמר על ידיהן, שמגלגלים זכות על ידי זכאי. גם נוצף רעד ו... אז השתי מתגלגל על ידי זכאי, כן? מה מיוחד בפסח שדווקא אותו הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה עליו? זה כבר שאלה אחרת. אבל קודם אנחנו עונים לשאלה עכשיו, זה היה תלוי בהם או תלוי בשם? כי הוא שאל שאלה, מה, מישהו מתגעגע, אז יסדרו לו? אין, אין, לא, פה השם רצה מראש. אבל זה התגלגל דרכם, בגלל הגעגועים. הגעגועים הם הכלי לקבלת הדבר. כמו שהזכרנו פעם, את שפת אמת, פרשת שלח. ארץ ישראל דומה לתורה שבעל פה, נקנית בחשק ועמל. זה קשה ארץ ישראל, זה הרבה הקרבה. אבל אם יש חשק, אני מוכן לעמול. גם תורה שבעל פה, גמרא, זה קשה. אבל אם יש לי חשק, אני מוכן לעמול. החשק הוא מאפשר לאדם לקבל את הדבר. כי פסח זה טרחה וזה עמל וזה עבודה. זה לא דבר פשוט. עכשיו, לכן תרצנו את הקושיה הזאת. בגלל שהתגעגעו, השם נתן להם. אם לא הם מתגעגעים, היה מתגעגע אחר. גם פרשת בנות צלופחד, אותו דבר. כן, בנות צלופחד דוברות. אם הם נתנו בנות צלופחד, היו בנות מישהו אחר. עכשיו הוא שואל, למה השם עשה מועד בית רק לפסח, ולא לשבועות, ולא לסוכות, ולא לראש השנה, ולא ליום הכיפורים, רק לפסח? כי פסח זה הופעת האומה. והופעת האומה אי אפשר לוותר. שבועות, מקיים מצוות, לא מקיים מצוות. חמורות שלא מקיים מצוות. אבל הוא יהודי. סוכות הוא יהודי. ראש השנה הוא יהודי, יהודי טוב, יהודי לא טוב, הוא יהודי. אבל פסח זה יום הולדת של עם ישראל. אתה יהודי או אתה לא יהודי. אתה איתנו, או אתה לא איתנו. טוב, הייתי איתכם כבר פעם כשיצאנו, בסדר. אבל זה עניין של כל החגים. מוסבר ברמח"ל, בספר דרך השם, ובעוד הרבה ספרים, שכשיש חג, אותו האור האלוקי העליון שזרח אז, זורח היום. משל למה דבר דומה? אתה הולך, אתה הולך, עושה סיבוב, או זה המקום, פה היה לי נס, במקום הזה, פה היה לי
ניסיון, פה נכשלתי בו על זה. אתה עובר במקומות. וגם בזמן אותו דבר. זמן עיגולי. עכשיו אני נכנס לזמן של מתן תורה. אז יש לי שפע של חירות של עם ישראל. עכשיו אני נכנס לזמן של ראש השנה. או, דרשו בי אותו קרוב, דרשו השם בי מצור, קראו בי אותו קרוב. אני חייב כל שנה לחדש את הכניסה באותו זמן של הופעת עם ישראל. כי יש עם ישראל או אין עם ישראל, זה ראה איזה חומרה. זה כמו שאומרים, בגיור אתה לא יכול להקל. תראה, להרבה דעות הוא יהודי, אבל להרבה דעות הוא לא יהודי. או לדעה אחת הוא לא יהודי. גיור, אם הוא יהודי או לא, אתה צריך להחמיר כל החומרות של העולם. שאר הדברים, לא מחמיר, כן, בסדר, קיים, לא קיים, וזה. אבל פה זה היסוד. הוא יהודי או לא, כמו הבדיחה. הרב, יש לי שידוך לבת שלך. או, יופי. מי? או, בחור טוב, בחור נפלא מאוד מאוד מאוד. כן, מי? אני. אתה בחור נפלא, כן? אתה לומד תורה, כל רגע פנוי לומד, לומד, יום ולילה, לומד, לומד. ואתה עובד, עובד קשה, מפרנס, מפרנס. ואתה, יש לך מידות טובות, מידות טובות, לב טוב, ועדינות נפש, וזה, כל המידות הטובות. ויש לך, ואתה שותה אלכוהול, חס וחלילה, ושמים אותו מה פתאום, משחק קלפים, מה פתאום. ואתה איש דובר אמת? אז זה לא. אז זה עוד אמרנו, אז הכל נפל. אותו דבר פה. יש לו תלית, יש לו תפילין, יש לו זה, יש לו זה, יש לו זה. יש לו רק איזו תקלה קטנה. הוא לא יהודי. אז זה הכל נופל. בזה אי אפשר להקל. אז אותו דבר. זה יום הולדת של עם ישראל. אתה ביום הולדת, כן או לא? כן. למה מי שבזדון הוא לא עשה את הפסח שני? זה משהו שהוא כל כך מהותי, הוא צריך לעשות אותו. למה רק לאנשים מסוימים? תראה, הוא בזדון, הוא בזדון. אי אפשר, אנחנו לא אחראים עליו. אז הוא חייב קראת. הוא חייב קראת. זאת אומרת, זה גם שאלה טובה. זה המצווה היחידה. עשה היחיד שאדם חייב קראת עם מילה. חייבים קראת על לבים, לא על הסים. חוץ ממילה ופסח. מה זה קראת? הוא נחרט. כלומר, משל של נפש החיים. אתה מחובר עם חוט, וחוט נחתך. נופל לתהום. גם ברית מילה. ברית מילה זה מיוחד לעם ישראל. הנודר למולים, מסכת מפורסמת, אסור בכל ישראל, אפילו ערילים. הנודר לערילים, אסור בכל הגויים, אפילו מולים. ומותר בישראל אפילו ערילים. שנאמר כי כל הגויים ערילים. כלומר, אנחנו מולים במהות. והגויים ערילים במהות. ולכן, אומר אברהם אבינו, עכשיו תעשה ברית מילה, ולך לפניי, ויהיה תמים, וכן הלאה. כמובן, מי שלא מעל הוא יהודי, אבל הוא חייב קראת, הוא נחרט. אם זה במזיד, איך יכול להיות במזיד, הוא תינוק? ההורים לא יעשו, אז הם במזיד, הוא גדל, הוא במזיד. וגם פה הוא נחרט. אבל גם על קראת אפשר לעשות תשובה. אבל זה לא הולך ככה. אם אדם חייב קראת, הוא צריך לעשות תיקון קראת. ולא מספיק לומר, טוב, אני אקריב מועד בית. זה לא הולך ככה. זה צריך כבר תיקון יסודי. נחזור לענייננו. ולכן, פסח, זה המומה. זה שאנחנו עם ישראל. וזה לא דבר
זה לא איזה חומרה. זה עצם הקיום, זה עצם החיים. כמו שאמרה, כמו שהשונמית אמרה, בתוך עמי אנוכי יושבת. את צריכה משהו? שידבר אל המלך? לא, לא, לא. בתוך עמי אנוכי יושבת. אז מה זה קשור לנושא? אני בתוך עם ישראל, הם דואגים לי. דואגים לי לפרנסה, דואגים לי לעזרה, דואגים לי. בספר הזוהר מובא הפסוק הזה, בתוך עמי אנוכי יושבת, 5 פעמים. לא על הגנה כלכלית, פיזית, ביטחונית, על הגנה רוחנית. אדם עושה עבירה, הוא בבוץ. אבל אם הוא בתוך עמי אנוכי יושבת, יש מטריה לאומית שמגנה עליו. זה לא אומר שמותר לעשות עבירות מראש, בהסתמכות על המטריה הלאומית, כמו שכתוב, בשרירות ליבי אלך, לספות עפות הרבה את עצמיה. מרתת לי, אני בא מישראל, אני עושה עבירות. הרבין הרב צבי קורא לזה, הוא סומך על ביטוח לאומי. אסור לך לעשות עבירות ולסמוך על ביטוח לאומי. אבל אם עשית עבירה, הביטוח הלאומי מגן עליך, כי אתה מחובר אל האומה. וכל החיבור שהוא, אפילו חיבור דק, מובא בספר אורות. חיבור הוא קצת מחובר אל האומה. אחד מחובר בתורה, במצוות, בקדושה ובטהרה, אחד מחובר כי הוא הולך לצבא. אחד הוא מחובר, הוא עושה טובות. אחד הוא מחובר, הוא עולה לארץ. כמו שיקשו את יעקב אסקור, ואת יצחק אסקור, ואת אברהם אסקור, וארץ אסקור. למה הסדר הפוך? יעקב אשתם יושב אוהלים, יהודי, לומד תורה כל היום, אסקור ואסלח לו. אפילו לומד תורה כל היום הוא בטלן. יצחק אזכור, הוא מוסר את נפשו על עולם ישראל, זוכר אותו, הוא לא מוסר נפשו על עולם ישראל, אברהם אזכור, הוא עושה חסד, הוא לא עושה חסד, בארץ אזכור, הוא פה בארץ. כלומר, הכרת, זה לא חוט אחד, זה הרבה חוטים, הרבה נימים, כל זמן שהוא מחובר בנימה אחת, לא משנה מה, הוא מחובר לעם ישראל, הוא בפנים, הוא מחובר אל התורה, הוא מחובר אל העם, הוא מחובר אל הארץ, הוא מחובר אל משהו של עם ישראל, אז הוא מחובר. אז יש ביטוח לאומי שמגן עליו. אם הוא מנתק את כל החוטים, אז זה כרת. לכן, זו תשובה לשאלה, למה שאר המצוות אין רזרבי, ופסח אין מה לעשות. חייבים לתת לו מועד בית. אף על פי שבעצם הוא אנוס, הוא לא עשה שום דבר רע, הוא היה בדרך רחוקה, וכל זאת, נותנים לו, כן? בוודאי, אתה יהודי חילוני, הוא לא יהודי. מה זה אין בכלל? אתה אומר אין לו מצוות. הוא לא מקיים תורה מצוות, אז הוא חילוני. אז יש לו ביטוח לאומי. אז אנחנו מדברים. אבל אם הוא לא שייך לעם ישראל, אין לו ביטוח לאומי. כי הוא לא שייך. הוא בחוץ. אז בספר אורות הוא מסביר את זה הרבה פעמים. וגם רבי צדוק הכהן מלובלין. זה יאמר לשם אני, וזה יאמר לך טוב, וזה בשם ישראל יכונה.
זה פסוק. מה אצלו יהודי? רק דבר אחד. אני יהודי. הוא מחבר את זה רבי צדוק בספר צדקת הצדיק בכיוון השני. מה הדין יהודי שמתאסלם? זה ביארג וליעבור או לא? מי מתנצר עבודה זה ביארג וליעבור, זה עבודה זרה. אבל האסלאם הוא לא עבודה זרה. הוא לא שפיכות דמים, הוא לא גילוי עריות. אומר הרמב״ם באיגרת קידוש השם, להתאסלם זה לא ביארג וליעבור. ודאי אסור להתאסלם. רבים אומרים, תתאסלם, או נהרוג אותך, תתאסלם. או תהרג. כי הרי זה מה שקרה שם. גזירת האלמוהידים. או שאתה מתאסלם, או שהורגים אותך, וילדים ויתומים בבית יתומות מוסלמים. חלק מסרו נפשם קידוש השם, חלק התאסלמו. אז אלה שהתאסלמו, היו מבזים אותם. היה מותר לקיים מצוות. אחר כך, אפילו הולך לבית הכנסת, העיקר שתתאסלם. בא לבית הכנסת, זרקו אותם, ביזו אותם, הרגו אותם וכו'. אמר הרמב״ם לא. הוא עשה עבירה שהוא יתאסלם, אבל לא סיבה למנוע ממנו עוד מצווה. ושם הוא אומר שלהתאסלם זה לא ביארג וליעבור. חולק על אמרת ואז. הוא אומר, מה שנתאסלם זה ביארג וליעבור? אבל זה לא שפיכות דמים וזה רגיל עריות. מאיזה דין? מדין שרוך נעל. שהם הגויים, יש להם שרוך נעל כזה, והם כופים עלינו שרוך נעל כמותם, ביארג וליעבור. אך כתב דמסנה. כל שהוא אומר, אנחנו יש לנו שרוך נעל שחור, שהוא צנוע, להם שיש שרוך נעל אדום, בסדר. שרוך נעל. למה על שרוך נעל יהרג וליעבור? כי השרוך הזה אומר, אני גוי. אז הוא אומר, להתאסלם, זה יותר חמור משרוך נעל, אומר הרדב"ז. הבעיה היא לא שבאסלאם יש דברים שהם בירג וליעבור, אלא בגלל דבר אחד. אמרת, אני מוסלמי. באותו רגע אמרת, אני לא יהודי. אמרתי, אני לא יהודי, זה ביארג וליעבור. אם אתה יהודי, אבל אתה רואה מדי פעם, בסיס פולחן מוסלמי פה ושם, זה עבירה גדולה, אבל זה לא ביארג וליעבור. כי אמרת, אני יהודי. אני יהודי שהולך למסגד. כי אני אומר, אללה, אללה מחזני, מרן אלוהי, אני אוהב את זה. אז אני אוהב רמדאן לצום 40 יום, כי אני צריך דיאטה. בלילה הם אוכלים פי שניים, לא יודע. גם ביום. אבל בסתר. שלא יהיה חילול אללה. אני אוכל בסתר. טוב, הקיצור, האמירה, אני מוסלמי, היא ביארג וליעבור. זה מביא רבי צדוק הכהן מלובלין. האמירה, אני לא יהודי, היא ביארג וליעבור. והאמירה, אני יהודי. ובמה זה בא לידי ביטוי? כלום! רק דבר אחד, כלומר, אני יהודי. אז הוא יהודי. גמרנו. אבל בשביל זה כל העבירות שבעולם. אבל הוא אומר שהוא יהודי, הוא עדיין בתוך המטריה של, בתוך עמי אנוכי יושבת. כן, מי רצה לישון? מי רצה לישון? אחד המצוות היסוד של האסלאם זה החאג', שמונים במכה. והיסוד של זה, זה מגיע מהתקופה של הג'עליה, של העבודה זרה. אז יש כן אלמנט של עבודה זרה באסלאם. ככה יש את הענו. שהאסלאם יש בו עבודה זרה. אבל זה נדחה על ידי כל הפוסקים. שזה לא נכון, אסלאם הוא לא עבודה זרה, הרמב״ם אומר, אין ייחוד כי ייחוד האיש מעילים, וככה נפסק.
אבל פי שאמרו שבחד יש איזה אבן והם עובדים עבודה זרה לאבן, זה לא עבודה זרה, זה סתם קשקוש. קשקוש זה לא עבודה זרה, מה זה קשקוש? אז זה לא, אנחנו לא פוסקים שאיסלאם זה עבודה זרה. לא, לא ברמב״ם, לא בשולחן ערוך וכו'. הישמעאלים, יין שנגעו ישמעאלים, יין שנגעו נוצרים, נגעו ישמעאלים, וכן הלאה. אם כן... החכם שהרמב״ם תוקף אותו בגלל זה הרדב"ז? לא, הרדב"ז היה הרבה מאות שנים אחרי הרמב״ם. לא, הוא תוקף אלה שמבזים מי שהתאסלם. יש חכם ספציפי אבל שהוא תוקף אותו. כן, אני לא יודע מזה, הוא לא מזכיר שמות. אבל זה לא קשור. זה שני דיונים, יש דיון אחד. האם מי שהתאסלם צריך לזרוק אותו החוצה? ב' האם האסלאם זה ביהרג וליעבור? יש זיקה ביניהם, אבל זה שני דיונים. כי הבן אדם שהתאסלם, הוא התאסלם במראית עין, כי הוא פחד שיהרגו אותו, אז הוא התאסלם. אז למה אתה עושה בצרות? גם עם הנצרות אותו דבר. יהודים התנצרו. אחר כך המלך הוא דו, אבל נוצרים אין שם חוכמות. אם אתה מתנצר, אתה לא יכול להמשיך לקיים מצוות וכולו. היצר לקיים האנוסים, מרנוס, במרטפים וכולו. אבל המלך רודולף אמר, מי שהתנצר, לא מרצונו, אלא כי אם הוא לא הרוג אותו, הוא יכול לחזור ליהדות. חזרו ליהדות, באו לבתי כנסת, אמרו להם, אתה לא נכנס לבית הכנסת. זה לא הולך ככה. מאיימים עליך אתה מתנצר? לא מאיימים אתה חוזר. מה זה פה יויו? אני, הנוצרים, שברו לי שתי הרגליים, והרגו לי את אשתי, ושחטו את ילדיי, והרגו את הוריי, ושרפו את אמי. אתה אליגנט, מתנצר. עכשיו אתה חוזר, ואתה נשאר בחוץ. והיה צריך את הסמכות של הרש"י, לומר, תנו להם להיכנס בחזרה. נכון, כי גם לפי הלכה, מי שמתנצר באיום, מי שעבודה זרה, איום שהרגו אותו, הוא לא חייב מיתה. עיין רמב״ם. כי אנסו אותו. מה? הוא לא בסדר, הוא חילל את השם, עשה איסור דאורייתא, אבל הוא לא חייב מיתה. אז אחר כך אומרים ביום הכיפורים, ברשות בית דין של מעלה וברשות בית דין של מטה, הננו מתירים להתפלל עם העבריינים. העבריינים זה היהודים שהתנצרו ואחר כך חזרו. אמר הרב של, שכחתי, רמת גן, קודם הוא היה רב בבלגיה, איך קראו לו? השם פרח לי. חקר למידות ההלכה. משה אביגדור עמיאל. הוא אמר, אתה אומר, הרי אם המתירים מתפלאים העבריינים, אתה גר לך במדינת ישראל, נולדת עם כפית זהב בפה, אתה יודע מה עבר על היהודים שהתנצרו? איזה פחדים, איזה אימים, איזה איומים, איזה עינויים, ואתה מתנשא עליהם, אנחנו מתירים. אתה שום דבר לעומתם. אף על פי שהם התנצרו, אבל אתה לא יודע מה עבר עליהם. ואתה אומר, הננו מתירים להתפלל עם העבריינים. אז יכלו לומר, כי אלה עברו עינויים נוראים ולא התנצרו. ואתה פה וזה. קצת ענווה, הוא אמר. לכן, לא לדחות. יש, אחד סיפר לי, הוא טייל בספרד,
נכנס לאיזה כנסייה, הכומר אומר לו, מכניס אותו, אומר בבקשה, מסביר לו, נכנס, נחשמו. אומר לכולם, מה אמרת? נחשמו. מה? נחשמו. אתה יודע מה פירוש המילים שאתה אומר? לא. הסביר לו. הבזיק לו שאבותיו ואבותיו ואבותיו התנצרו. אבל כדי לזכור, כל פעם שנכנסו לכנסייה, יימח שמו. אז גם הוא אומר, יימח שמו. הוא לא יודע מה הוא אומר. ואתם יבזיק לו. לכן, לקרב. אז הוא אומר שם, רבי צדוק הכהן, הוא עושה הקבלה. כלומר מי שאומר, אני לא יהודי. אמרנו, יערב ולעבור. מי שאומר, אני יהודי. גמרנו, לא יערי, יחיה וייכנס. כי הוא אומר, אני יהודי. זה חוט דק. זה בצדקת הצדיק. אבל זה עדיין חוט. מביא פסוק, וזה לא, זה יכתוב ידו לשם, צדיק גדול, וזה בשם ישראל יחונה. הוא אומר, אני יהודי. אז זה יציאת מצרים. אתה יהודי או לא יהודי? וחמישים יצאו, 80% אמרו, אנחנו יהודים, לא מעניין אותנו. אנחנו מצרים, רוצים להתבולל, וכו' וכו', לא מעניין אותנו. בסדר, שערו שם. מה המסקנה לגבי האסלאם? אבל הרב, אין פה כמה דברים לגבי האסלאם, כי זה יראה יומן לבוא, ראוי לך להחמיר, לא להתאסלם. מספק. להחליר, זה מחליק את בן הרמב"ם והרדב"ז, מה? מי אנחנו להחליט? אמנם, באיגרת קידוש השם, הרמב"ם אומר, זה לא ביהרג ויעבור, אבל אם אתה רוצה להרג, אתה יכול להרג. זה כבר סתירה ברמב"ם, כי הרמב"ם בהלכות יסודי התורה אומר, כשכתוב יעבור ויהרג, זה לא יכול לעבור, חייב לעבור אסור להרג. אומרים לך, תבשל לי בשבת או שאני ארוג אותך, תבשל. לא כמו חכמי אשכנז, שאמרו גם איפה שכתוב יעבור ויהרג, מותר לעבור, אבל יכול להרג. והרמב"ם מסביר יעבור ויהרג, חייב לעבור, אסור לו להרג. ופה פתאום הוא אומר, לא, אם אתה רוצה אתה יכול להרג. זה כבר סתירה רמב״ם על הרמב״ם. וכבר דנו בזה. אפילו עיין בספר אגרות הרמב״ם, בהוצאה של הרב שילת, סיכם את התירוצים. כלומר גם הרמב״ם לא מתייחס לזה כאל סתם עבירה. אבל דיברנו, לכן ריבונו שלם סידר לגבי פסח. זה היסוד, ולכן כל המצוות זכר ליציאת מצרים. שבועות זכר ליציאת מצרים. סוכות בקידוש זכר ליציאת מצרים. ראש השנה זכר ליציאת מצרים. יום הכיפורים אין קידוש. אבל חולה זה זכר ליציאת מצרים. שבת זכר ליציאת מצרים. הכל זכר ליציאת מצרים, ודאי. מה פירוש זכר? זכר הכוונה דבר שגנוז ומחשב מבטא אותו. מה, אתה זוכר מה שאתה לעשות בשבע? הכל אני זוכר, אני צריך לקנות זה. זה הכוונה זכר. כל התורה, כל המצוות הם זכר ליציאת מצרים. יציאת מצרים זה הולדת עם ישראל. וכור הברזל חוץ מאלה שלא רצו. לא רצו. אי אפשר בכוח. להכריח. לכן השם סידר פסח שני. אבל שאר חגים הוא לא סידר פסח שני. שבועות זה שבועות.
תורה זה תורה. תורה מסתדר עם איזה מועד בית, התורה, זה... כי החומה שזה... איזה... כבד. תסמר איזה לייט. אין לייט. כל התורה כולה, אתה חייב. אבל לגבי הקביעה, הוא יהודי או גוי, זה משהו אחר. הוא יהודי, קשור בחוט, הוא יהודי. אבל הוא מתגעגע, הוא רוצה, הוא שייך. בסדר. לגבי השאר, לא. צריך הכל לקיים כמו שצריך. וכולו. ודאי. כל קישור, אומר רב קוק בספר אורות, שיש לו עולם ישראל זה מספיק. מספיק למה? שלא נגיד אתה בחוץ. אבל זה לא מספיק במקום תלית תפילין שבת כשרות. זה צריך להיות רציני. לכן בזה אין לך מועד בית. אין לך הנחה. אתה אומר אני יהודי, אתה יהודי. טוב, אם אתה יהודי, אתה נשאר יהודי. אבל אתה לא יכול לומר, אני תורה! זהו, מספיק. לא רוצה להקיים מצוות. אז זה כבר נצרות, הדבר הזה. אתה יושב סוכה? לא, אני אומר את המילה. סוכה! זהו. יצאתי ידי חובה. זה לא ככה. צריך ברצינות, צריך במסירות, כל התורה כולה. כדי שיחשב שקיימת. אבל השייכות לאומה, זה, הוא נשאר. גם אם הוא פושע וחוטא. עשיו לא. עשיו הוא בחוץ. ישמעאל הוא בחוץ. למה? הם בנים של אברהם ושל יצחק. אברהם ויצחק, הם היו יהודים. באורח אישי. לא, הם לא אומה. יש פרשת דרכים דן, יהיו יהודים או לא, באופן אישי. ולכן עשיו, הוא חוטא ובחוץ, נגמר. ישמעאל הוא חוטא ובחוץ. אנחנו אומרים, לא, גם הערבים הם יהודים, הם בני אברהם, אתם בני בלעים, עלו, ואותו דבר, הנוצרים, בני יצחק, אחי אתה. אתה לא אחי. כי זה ברמת הפרט. עוד לא היה כלל ישראל. עכשיו יש כלל ישראל. ישראל שחטא, ישראל. אבל עשיו שחטא, הוא כבר לא יצחק. וישמעאל שחטא, הוא כבר לא אברהם. יעשה תשובה, זה משהו אחר. הם לא עשו תשובה. הם בחוץ. עכשיו, אין דבר כזה בחוץ. גם אם אתה חוטא, אתה בפנים. בתור עמי, אנוכי יושב. טוב, עד כאן.